את נתניה אומר דבר כזה, שכדי להגיע לחתונה, זה כמו לנסוע ברכב, מבחינה מסוימת. כדי לנסוע ברכב, אתה צריך ללחוץ רגל על הגז, לשלב להילוך, רגל על הגז, וזה נוסע. אלא מה? שאם אדם לוחץ במקביל גם על הגז, גם על הברקס, כמובן הרכב קצת יקפוץ, ובסופו של דבר הוא לא ייסע לשום מקום, המנוע יקווה. וככה זה גם בדרך לחתונה. כלומר, אני עם הזמן ראיתי שאני לא צריך להעביר שיחות מוטיבציה, לדחוף אנשים להתחתן, לשכנע אותם, בכלל בכלל לא. אלא הדבר היחיד שאני צריך לעשות, זה לגרום להם להרים את הרגל מהבריקס. הבעיה העיקרית שלנו, זה הפחדים או הדברים האחרים שעוצרים אותנו, וברגע שאנחנו נתגבר עליהם, אז בדרך כלל זה מתקדם החתונה תוך חצי שנה עד שנה. יש פה ושם כמה דברים עוד שצריך לדייק על דרך העשה, אבל זה בעיקרון רוב הדברים. אז בואו אני אשתף מסך, ונתחיל כמובן, מה שחשוב לי זה לתת לך תשובות אישיות ספציפיות למקום שאתה נמצא בו, ולכן כל דבר תנסה לדייק אותי, לשאול שאלות, אני קורא את מה שאתה כותב. או שלום שי, שי הצטרף, שלום, בוקר טוב. אז יש את השאלה ככה על המסך, ואני בדיוק בדרך כלל לענות את התשובה. התשובה היא ש... בוא נגיד ככה, כדי לצלוח את הנהר ולהגיע לצד השני, חייבים להתרטב. זאת אומרת, אם אדם בא עם חסימות כאלו ואחרות, אף פעם הוא לא יתקדם, אף פעם זה לא ייצר קשר, אף פעם לא יהיה חיבור בין בני הזוג. ואני צריך בשלבים האלה לשאול את עצמי בעצם שאלה כזאת, מה יקרה אם? כלומר, אחד הדרכים לנצח את הפחד זה לשאול את עצמי את השאלה מה יקרה אם. כלומר, כאן בשאלה הזאת הבחורה מפחדת להיפתח, כי היא אומרת, אם הקשר בסוף ייפול, אז יש בחור שיודע עליי הרבה דברים ולא נעים לי. אז השאלה היא מה יקרה אם? ואם יקרה כזה דבר שבחור מסתובב עלייך עם מידע כזה או אחר, מה יקרה? בעיה שאני שואל את עצמי את השאלה מה יקרה, ברוב המקרים זה ממוסס את החסימה. אוקיי? כי אני אומר לעצמי, לא כצעקתה, לא כזה דבר גדול, לא כזה דבר נורא, סך הכל דבר שאפשר לעבור אותו, וההתקדמות יותר חשובה מאשר להתקע על דבר כזה או אחר. אני אזכיר שוב גם לשי שאפשר לכתוב לי שאלות ולהעלות דברים, זה בדיוק המקום להעלות את הנקודות, בוא נגיד האתגרים שלך בדייטים, כי הקורס בנוי בעצם באופן כזה שיש את השיעורים המוקלטים, ופה אנחנו בעצם מדברים אחד על אחד, זאת אומרת, אחד מול הקבוצה, כן? אבל כאן זה כדי להתמודד את ההתמודדות האישית, אוקיי? לפתור בעיות, אני מאוד מאמין שהדרך להתקדם היא בלפתור את הבעיות. כמה שאנחנו יותר מפנים את הבעיות שבדרך, כך אנחנו מתקדמים יותר מהר ויותר נכון. הנה, שאלה נוספת, כמו כן, מה בדבר כל מיני מידע רגיש? ממש על בעיות בריאותיות וכזה, מתי מדברים על זה, באיזה שלב. אז התשובה לדבר הזה היא שעדיף לדבר על בעיות מהסוג הזה בדייט שלישי. כי אם אני מציג את עצמי בדייט ראשון ואני מספר, יש לי בעיה כזאת או אחרת, מה יצא? אני שווה בעיה. אני בעיה. כלומר, ההיכרות של הצד השני איתי היא שאני בעיה. היא תתפוס אותי, סליחה על הצמדות, היא תתפוס את האישיות שלי ביחד עם הבעיה ביחד. זה הפוך להיות מקשה אחת.
אז אני הפכתי להיות בעיה. אין פער בין האישיות שלי לבין זה שאני מתמודד עם איזושהי בעיה בריאותית או אחרת. ולכן מה שצריך לעשות זה לזרום הדייט שלישי, ובדייט שלישי לסופר את הדברים. ואז נגיד שזה בחורה, כן, שזו בחורה, אז היא הכירה אותי, הכירה את האישיות שלי, היא בחרה להמשיך איתי את הקשר, התרשמה ממני, יש כבר דייט שלישי, והדייט הבא זה הרביעי, אז אני יכול לספר את הדברים. ואז אני לא חלק מהבעיה, זאת אומרת, אני, יש לי את המקום שלי, ואני מתמודד גם עם בעיה כזאת או אחרת. אבי כותב איך צריך למלא נכון את הכרטיס באתר הכרויות, אז אני כבר מתייחס לזה, אני רק אסיים את התשובה פה, שגם זה קשור שני הדברים ביחד, שגם שאני מספר על בעיות בריאותיות וגם שאני ממלא את הכרטיס באתר הכרויות, אני צריך לספר את עצמי כסיפור הצלחה. זאת אומרת, אני צריך לספר את עצמי כסיפור של הגיבור בעל כורחו. מכירים, יש תמיד בסרטים האמריקאים, איזה מישהו כזה אנונימי שלפני זה לא שמעו עליו, אני יודע מה, מורה, פקיד, לא יודע מה, ופתאום הוא ראה איזה משהו, גילה דיסק און קי עם תוכניות הגרעין של ארצות הברית. ואז כל הסרט רודפים אחריו ורוצים להרוג אותו, והוא הופך להיות הגיבור הלאומי, הוא מציל את כל ארצות הברית, הוא מציל את העולם. זה הסיפור של הגיבור בעל כורחו, אוקיי? זאת אומרת, גם אם אני צריך לספר, נגיד, בחור שיש לו מחלת הנפילה, אוקיי? אז שלא אספר את זה בדייט ראשון, שלא יכתוב את זה בכרטיס. זה לדייט שלישי. אלא מה? שגם שהוא יספר את זה, הוא יספר על איך הוא מתמודד עם הדבר הזה, ואיך שנים כבר הוא חי עם זה, ולא הייתה לו שום התקפה, כי הוא מקפיד לקחת את הכדור בזמן. הוא צריך להגיד את הדברים, אבל מצד שני, לא להגדיל את הבעיה יותר ממה שהיא באמת. אוקיי? לא לעשות מזה, גם אם הוא עבר איזה טראומה בגלל זה, והיה לו קשה וזה, זה לא המקום לשפוך את זה עכשיו, כי ברגע שהוא ישפוך את זה, אז הוא כבר לא מספר את עצמו כסיפור הצלחה, ופה הצד השני תפסול אותו. אוקיי? אז זה לגבי הסיפור בעל כורחו, עם כל הבעיה, ועם כל הבעיות, יצאתי גדול מהחיים. זה מה שצריך בעצם להגיד, זה הרושם שהצד השני צריך לקבל. כלומר, הצד השני בסוף צריך להגיד, וואו, איזה בן אדם, איזה אישיות, איזה התמודדות, אני ממש מתרשמת מההתמודדות שלך, כלומר הבעיה הבריאותית כבר הפכה להיות משהו שולית, בסדר, שמעתי, הבנתי, אבל בעיקר זו התמודדות, ככה גם אדם בפרק ב' יספר את סיפור הגירושין שלו, הוא יספר את זה בתור סיפור של הגיבור בעל כוחו, תכף אני מגיע לתאר הקרויות, אני נוגע עוד בכמה נקודות, אם אדם בא ואומר, שואלים אותו למה התגרשת, והוא אומר, היא הייתה משוגעת, הוא מטיל את האחריות על הצד השני, אז בעצם מה שהבחורה תקלוט עליו זה שהוא לא עשה את העבודה בצד שלו, כאילו אין לו אחריות על זה, הוא מטיל את הכל על הצד השני, ותור אישה זה יגרום לה לפחד, זה יגרום לה להתרחק. אבל אם הוא יגיד, היינו צעירים, לא הייתי מתודרך, לא ידענו מה אנחנו עושים, בסדר, היו גם טעויות, היום אני מאוד משתדל לתקן את זה, ואכפת לי, ואני משפר את עצמי, ואני קשוב, ואני עריקי, ומתוך הסיפור הזה, לצאת בתור הגיבור בעל כורחו, כמו חתול שמפל תמיד על הרגליים, תגיד, וואו, התרשמתי, ואז היא תמשיך, אוקיי? ככה בעצם צריך את הדברים. מתוך זה, ככה גם נכון למלא את הכרטיס באתר הכרויות. זאת אומרת, יש פה כמה דברים, אוקיי? קודם כל, נתחיל מהתמונות, אוקיי? פשוט שזה לא תמונות רחוקות, ולא תמונות עם עוד אנשים, ולא תמונות לא טובות,
צריך להתייחס גם לרקע. היה לי בחור שאמר לי, שמע, אני לא מצליח לקבל הצעות, אני שולח המון בקשות לדייטים בצ'אט, או לדבר, ואף אחד לא עונה לי. אמרתי לו, בוא נראה את הכרטיס שלך. ואז ראיתי שכתוב לו בכרטיס דתי תורני. אוקיי? מה הייתה התמונה? תמונה שלו מחוף הים. אז הוא פונה לכל הבנות שמגדירות את עצמם כדתייה תורנית, והתמונה, הרקע, חוף הים. עכשיו, אוקיי, אז הוא שם תמונה אחרת שהוא מצטלם בבית. אמרתי לו, זה לא מספיק טוב. אתה צריך לשדרג את עצמך גבוה. מה זה גבוה? במקרה שלו, הוא היה טכנאי מחשבים. אמרתי לו, תצלם את עצמך שאתה במשרד, והמחשב מאחוריך, כזה אווירה של חברת הייטק, ובאמת היה לו פתוח שני מסכים מאחורה, ונראה ממש טוב. וזה פתח את זה, זאת אומרת, העניין של הרקע, ולספר את עצמי כסיפור הצלחה. אוקיי? לשדר את עצמי גבוה. לפני זה היה עם איזה טישרט, ואחר כך עם חולצת צווארון. אבל זה לא רק הפרטים האלה, אני אומר את זה, תקחו את זה כמשל, ותשדרגו את זה הלאה, אוקיי? צריך לשדר גבוה. זאת המסקנה הראשונה. מסקנה שנייה היא, תדאג שהכרטיס שלך לא יהיה דומה לעוד 1,000 כרטיסים אחרים. אבי אומר, זה שיווק לכל דבר. יש פה מימד של שיווק אם אתה רוצה, אבל לא הייתי קורא לזה שיווק, כי זה מכוון לחיבור נפשי בין בני הזוג, אוקיי? זאת אומרת, הרי למה אנשים נמשכים? מה אנשים מחפשים? אנשים מחפשים מישהו טוב, נכון? תן לי מישהו איכותי, תן לי מישהי איכותית. זה מה, מדבר על בחורות, אז זה מה שהיא מחפשת. ואני אומר, לא צריך לשחק אותה, לא צריך כמובן לשקר או דברים כאלה, זה בוודאי דבר שהוא פסול, אבל בוא תוציא את הטוב שכבר יש בך. כלומר, שאתה בפני עצמך, אז אתה יכול להיות, אני יודע מה, להעלות תמונות לפייסבוק, שאתה לא יהיה מגולח, או ככה עם איזה טישרט, וכן, בדיוק עם איזה כוס קולה ביד. שאתה מעלה תמונה לשליש גן עדן נגיד, תחשוב מה הבחורה מבינה מה שהיא ראתה. אז מה שלא תכתוב על עצמך, היא תגיד לעצמה, בחור שלומפר, לא מסודר, ולא מקפיד על לאכול בריא. כן, קולה זה מלא סוכר כמובן, אז... אז תמשיך הלאה. לזה אתה קורא שיווק? לא יודע. זה להיות מודע לעצמי. אוקיי, אני מדבר על להיות מודע לעצמי בדבר הזה. אם אני הולך עם ראש בקיר, כאילו לא אכפת לי וזה, אז ודאי שיפסלו אותי. עכשיו, אמרתי שאנשים מחפשים אדם טוב. זאת אומרת, רגע, קודם כל מה שאמרתי, בסדר, מסתדר לך, בוא תכתוב לי. ימשה, אתה רוצה לשאול משהו, להגיד, להגיב, אתה יכול לשאול. אני רואה שאנחנו בוובינר מצומצם, אנשים פשוט לא נכנסו, אבל בסדר, לפעמים זה אדרבה, אפשר לעלות הרבה שאלות ולהתעסק עם הרבה דברים, אדרבה, אנחנו פה בשביל לפתוח את הדברים. אתה משנה תפיסה. כלומר, אני עכשיו משנה לך את התפיסה? זה מה שאתה רוצה להגיד לי פה? כן, אוקיי, ברוך השם, אז טוב שאני אומר את הדברים האלו. כי בוא נלך יותר עמוק, אוקיי? בוא נסביר את העומק של הדבר הזה. שבעצם, אדם מחפש מישהו טוב, זה מה שאמרנו. וטוב, מה ההגדרה של טוב? טוב זה במידות. כלומר, טוב זה לא השאלה אם יש לו עכשיו הרבה כסף או מעט כסף. אם זה הם יסתדרו, קצת יותר, קצת פחות, שאדם יהיה יציב, שיעבוד, כן, אבל העניין זה טוב, זה מידות.
ובגלל שהנשמה שלנו באה ממקור הטוב, באה מהקדוש ברוך הוא, שמטבע הטוב האלה טיב, אז הנשמה שלנו תמיד כוספת אל הטוב, כמו בלילה שיש חלון ויש פרפרים בחוץ, הפרפרים נמשכים לאור, נצמדים לחלון, ככה הנשמה שלנו מנסה לזהות את הטוב שבצד השני, ברגע שהיא מזהה מישהו שהוא טוב, אז הנשמה נצמדת לצד השני. אוקיי? בני זוג שמתחתנים, זה אומר שיש כאן שתי נפשות שרוצות לדבוק אחת בשנייה. כל כך רוצות לדבוק אחת בשנייה, שהם קורטים ברית לנצח. זה לא העסקים. זה לא, בוא נראה מה אני מקבל, וטוב, אני גם קצת צריך לתת, זה משתלם לי, לא משתלם לי. כדי להגיע לחתונה צריך שכל, ככה, את הבירור השכלי, הבירור הרגשי, סליחה, הבירור השכלי, הבירור המנטלי, והבירור הרגשי. כלומר, הבירור השכלי זה מה שאנחנו יודעים, מהצד השני, מה היא עושה בחיים, איפה היא באה, זה סוג של בית היא רוצה להקים, השקפת עולם, רמה דתית, הבירור השכלי. הבירור המנטלי, זה אחרי שגילינו ששנינו שייכים לאותה קבוצה באוכלוסייה, אנחנו צריכים לוודא שאנחנו מסתדרים אחד על אחד, הרמה האינטליגנט, רמת המשכל, והשיחה בינינו טובה, לא קוטעים אחד את השני, מכבדים, יש חיבור, זה הבירור המנטלי, זה קשור למידות, לפעמים לעדה, להתנהגות, להמנטליות, אוקיי? זה ששנינו שייכים לאותה קבוצה באוכלוסייה, צריך לוודא שאנחנו מסתדרים אחד על אחד. דבר השלישי זה הבירור הרגשי. אם טוב לנו, אז גם יעלה הרגש, אוקיי? נתאו לנו ביחד, אז גם הרגש התחיל להיבנות. כלומר, רגש זה לא דבר שישר מופיע, וכל מה שאמרתי זה כדי להגיע לנקודה הזאת, שרגש זה בעצם שאני מזהה את הטוב שיש לי בצד השני, וזה הרצון לדבוק בצד השני. זה האהבה, זה הרגש. מתוך זה אני רוצה להיות בנתינה, אני רוצה להיות בחיבור, אבל זה בעצם הרגש, שאני מזהה את הטוב שבצד השני. סליחה. וברגע שאני מזהה את הטוב שיש בצד השני, ואם מזהה את הטוב שיש בי, אז זה הולך ומתקדם ואהבה פורחת. עכשיו, מה יכול לעצור את זה? מה שיכול לעצור את זה אם אני לא מזהה דברים טובים בצד השני. כלומר, אם אני באתי יותר ביקורתי, יותר שיפוטי, יותר, כן, מהצדדים האלה, אני יותר רואה את החסרונות שבצד השני, לא תהיה הערכה, לא תהיה הערכה, גם לא יהיה אהבה. לא תהיה אהבה. אוקיי? אז בעצם שאנחנו מדברים על חיבור, זה קודם כל מתחיל מזווית הראייה שלי, אם אני מזהה את הטוב שנמצא בצד השני. וכשאני מזהה את הטוב שיש בצד השני, וגם הבירור השכלי הוא טוב, אנחנו מתאימים, פרט לבירור השכלי, ויש בינינו שיחה טובה, ויש גם אהבה, אז זה מתקדם לחתונה. שזה אומר שהכלי המרכזי כדי להגיע לחתונה, זה הדיבור. כי הדיבור זה מה שמוציא את העולם הפנימי שלי החוצה. שהצד השני יוכל להתחבר אליו. מדברים על כל מיני נושאים, וכמה שהבחורה תראה בי יותר טוב, היא יותר תרצה אותי. לכן אני צריך לספר את עצמי כסיפור הצלחה. אוקיי? מסתדר לכם? בואו תכתבו לי, תאירו, אני מעדיף ככה שיהיה דיון יותר תוסס, למצוא, לשמוע את העמדה שלכם. ומתוך זה נראה, נגיד את זה, זאת אומרת, האתגר הגדול שיש בדייטים זה החיבור. כי אחרי שאנשים בוחרים באתר אינטרנט, תכף אני אחזור עוד לאתר אינטרנט, תראה, יש לי מה להרחיב שם. אבל קודם כל בנושא הזה של לספר את עצמי כסיפור הצלחה, וגם מבחינת התמונה, גם מבחינת הרקע הזה,
כאילו, שיווק זה מילה, אני לא אגיד זולה בעיניי, אבל זה מילה חיצונית, זה מילה שטחית. פה אני צריך בעצם להיות טוב, ולהראות את הטוב שיש בי, אוקיי? מספיק שאני אבוא לדייט עם חולצה לא מגועצת, ואני נותן מקום לבחורה לחשוב עליי דברים ש... פחות מחמיאים לי. הוא לא משקיע בעצמו, הוא מוזנח, הוא מתי שלומפר כזה. ברגע שהיא לא חשבה עליי דברים טובים, היא תגיד בסוף, שמע, אתה בחור נחמד, אבל לא יודעת, אני לא מתחברת. אין לי רגש. למה? כי הייתה כאן איזושהי ביקורת. מי אחראי? אחריות שלי. אם אני מטיל את האחריות על הצד השני, לא עשיתי כלום. זה לא מקדם אותי. האחריות תמיד, תמיד, תמיד עליי. ואז אני אגיע לדייט יותר מסודר. שוב, זה לא שיווק, אלא זה... עצם העניין של הדייטים זה הם מיישר אותי. כלומר, בתור אבק אני יכול, או בתור לבד, אני יכול להמשיך ככה ושנים, ושום דבר לא יפריע לי. אני רוצה להיות נשוי, אני צריך להיות במקום הזה ש... עושה מתאר רושם טוב, כי רק כשהצד השני רואה בי טוב, אז הוא יוצא להתחבר איתי. עוד דבר, ושלום ליפעת, בוקר טוב, הצטרפה עכשיו ליפעת, שלום לך. כמובן אפשר לשאול שאלות יפעת ולהשתתף בדיון, דרך הצ'אט. איפה הייתי? בעניין של המציאת חן. אוקיי? כל זה אני תכף מגיע לאתר הכירויות. אני פשוט מסביר את זה על הדייטים, אבל את כל זה מתנקז לאיך אני כותב את האתר הכירויות. אוקיי? אני קודם כל מסביר את הרעיון, את התפיסה מאחורי הדברים. אני אספר לכם סיפור. היה לי בחור בן 28 שסיפר לי שעד גיל 28 לא היה לו דייט שני. וישבתי איתו ואמרתי, טוב, בוא נשמע את הסיפור, מה אתה מספר בדייט, איך זה הולך, מה קורה. ואז הוא מספר לי איך שהוא מספר את זה בדייט, שאחרי שהוא סיים מסלול בישיבה, אז הוא הולך ללמוד באוניברסיטת בר אילן, שנה ראשונה הם מחשבים, והיה לו קשה עם האנגלית, היה לו קשה עם הלחץ, וקיצור, הוא לא עבר את הסמסטר הראשון, הוא נפלט החוצה באמצע השנה, והיה לו מאוד קשה, וחלום שנפל, וכל מיני דברים כאלה, וטוב, מה עשית? שנה שנייה, הוא נרשם עוד פעם ללימודי משפטים הפעם, גם באוניברסיטת בר אילן, ואז הוא מספר לי שאחרי חצי שנה הוא הבין שזה לא בשבילו, הוא לא רוצה להיות עורך דין, זה לא משהו מחפש, זה לא האישיות שלו. בסדר, עזב גם שם אחרי חצי שנה. ואז גם לא הייתה לו עבודה, הוא היה במשבר, ופה ושם, וסיפורים. מה עשית אחר כך? הוא הולך ללמוד להיות עורך חשבון, והוא סיים, והוא מצליח, והוא עובד באיזה משרד גדול בתל אביב, ומרוויח יפה, והכל בסדר. והוא מספר לי שעד גיל 28 לא היה לו דייט שני. הבנתם למה? כי בחורה מחפשת על מי להישען, על מי להישמח, על מי שיקדם אותי, על מי שייתן לי גב, לא יודע אם יקדם, אבל מישהו שאני רואה בו בשורה אחת, מישהו טוב, אוקיי? מישהו שטוב בשבילי, ופה הוא שידר בדיוק הפוך מהדבר הזה, הוא שידר את הלוזר, את זה שמנסה ולא מצליח, מתחיל משהו, לא מסיים, לא יודע להתמודד, שעל מה הוא ניסה להעמיד את הקשר, במקום על הבירור השכלי, על הבירור הרגשי. כלומר, הוא ניסה לגרום לבחורה שהיא תזדהה איתו, שתביע כלפיו, לא יודע אם להגיד חמלה, אבל כן, סוג של חמלה כזאת, ומתוך זה, אז היא תרצה בו, ויבנה הקשר, והיא תתמוך בו, וכל מיני דברים כאלה. ביקש להיות בעצם מהצד המקבל.
ולא הצד הנותן, ולבנות את זה על רגש, שזה עוד טעות, כי בהתחלה צריך הצד השכלי. הצד השכלי הוא צריך להיות הדומיננטי, הבירור השכלי, רק אחר כך בא הרגש. כלומר, אם אני אספר את עצמי כסיפור הצלחה, אז יבוא הרגש, כי אמרנו, כי הנשמה שלי כוספת לרגש. אז פה אין פלא שבעצם אף אחת לא רצתה אותו. אוקיי? למה סיפרתי את כל הסיפור הזה? כי אני רואה כרטיסים שאנשים כותבים, והם לא משדרים את עצמם כסיפור הצלחה. כלומר, במקסימום איך זה נראה? כרטיס בנאלי שמתאים לעוד 1,000 אנשים. ממש ככה, חוץ מהתמונה, רק תחליף תמונה, זה עוד 1,000 אנשים. אני יודע מה, ההגדרה דתית, כל אחד מה שהוא כותב, ומה אתה אוהב בשעות הפנאי, אוהב לקרוא ספרים, טיולים, ולצפות בסדרות בטלוויזיה, נגיד, מי שמסתכל, אוקיי? יש פה ושם ניואנסים כאלה קטנים, כן? אבל שוב, גם אם אני אגיד שאני אוהב ללמוד תורה, זה דבר נפלא, כן? אבל יש עוד הרבה כאלה. אין לי שום דבר מיוחד. והנה, עכשיו הגעתי לנקודה, עכשיו אני דוקר את הנקודה. שאם אני שם תמונה בנאלית שלא משדרת את עצמי כסיפור הצלחה, משהו כזה בינוני עם רקע שלא ממנף אותי, אוקיי? ואני כותב כרטיס בנאלי שמתאים לעוד 1,000 אנשים, אני יכול לכתוב את הודעות בצ'אט, ואף אחד לא תחזור אליי כי לא הרשמתי אותה, לא היה כאן משהו מיוחד, לא... סתם. מה הפתרון לדבר הזה? הפתרון הוא לקחת כל דבר ודבר שרשמתם על עצמכם ולהיכנס לתת נושא. אוקיי? כלומר, אני אוהב לקרוא ספרים כגון ולכתוב איזה ספרים קראת לאחרונה. אני אוהב ללמוד תורה, לרשום מה המקצוע שלך בתורה, מה אתה אוהב ללמוד, אוקיי? אני אוהב לצפות בסרטים בטלוויזיה, איזה סרטים? זה ממש יש הבדל, יש אחד שאוהב סרטי טבע, יש דוקומנטרי, יש כל מיני סוגים, יש אחד שאוהב חדשות. זה לא חייב שהם יהיו אותו דבר, אבל צריכים להכיר אחד את השני, וגם אני אספר את עצמי כסיפור הצלחה. כלומר, לא רק לכתוב, נגיד, אני סוכן ביטוח, אני עובד בסוכנות ביטוח. זה בנאלי ומשעמם. לכתוב, אני עוזר לאנשים לבחור את הביטוח הנכון, שגם יחסוך להם כסף וגם ייתן להם את המקסימום ביטוח, אני אוהב לעזור לאנשים ולהיות קשוב אליהם. כל זה אני מדבר על מה אני עושה בחיים, על המקצוע. כן? אבל גם את זה אני אהיה ממנף, אוקיי? כי בין השורות צריך להבין כאן משהו יותר מיוחד. נגיד, מה כותבים על בן הזוג או בת הזוג, אוקיי? גם בסודות האלו, מה אני מחפש? אני מחפש בת זוג שאני אוכל להעניק לה ולתת לה, ושיהיה לנו שמחה ביחד כל החיים, ושיהיה לנו טוב, מישהו שאני אוכל להבין אותה ולהתחבר אליה. זה מה שאני מחפש. אוקיי? מה אנשים כותבים? חושבים על עצמם. אני מחפש מישהו שתבין אותי, שתכיל אותי, שתקשיב לי, ותגידו לי מה, בחורה קוראת כזה דבר, מה היא אומרת? אני מחפש את מישהו שמה שהוא מחפש זה שאני אקשיב לו, שאני אבין אותו, שאני אכיל אותו. זה מה שמרחיק. אוקיי? זה דבר אחד שעושה את ההבדל בין הצלחה באתר הקבועות לאי הצלחה. יש עוד מה להשלים, אבל לפני זה, אבי, שי, יפעת, בואו תכתבו לי. חשוב לשמוע את הצד שלכם, מה שאמרתי, מתיישב לכם, לא מתיישב לכם,
רוצים להגיד משהו, להוסיף משהו? בואו תכתבו לי, אני מחכה רגע. נראה מי כותב ראשון. עדיין לא, נחכה עוד כמה שניות, תכתבו לי. מבחינתכם, מה שאני אמרתי, ישים, לא ישים, יש שאלות, לחדד. כאילו מה, אני כותב את עצמי ואני אף על עצמי? לא, אני לא צריך לעוף על עצמי ולא לדבר בגאווה או דברים כאלה. אבל אני אתן דוגמה. עד שאתם כותבים פה, זה משהו מהצד שלכם. זהו, מישהו כותב לי כאן, אני תמיד מקטין את עצמי. זו טעות. זו הסיבה שזה לא הולך. תתאר לך מה הבחורה רואה. הבחורה רואה מישהו ש... אני בטוח שיש לך אישיות עשירה וטובה ויש לך הרבה דברים, אבל לראות אותך מוקטן. מה אני צריכה... כן. ואז זה נופל. אני אתן לך דוגמה. אני אתן דוגמה על עצמי בעצם. כשאנשים שואלים אותי מה אני עושה בחיים. יש לי אחת משתי אפשרויות הבאות לענות לאנשים. אוקיי? וראיתי את זה משך הזמן. את התגובות של אנשים לפי איך שאני מספר את עצמי. פעם... מישהו שאל אותי, מה אתה עושה בחיים? אמרתי, אני לפעמים תופס איזה רווק, איזה רווקה, יושב איתם, מסביר להם איך להיפגש נכון בדייטים, איך להצליח, נותן אימון אישי, זה מרוויח מזה כמה גרושים, ומזה אני חי. הבחור הסתכל עליי, לא הבחור, זה היה רב, במבט של חמלה, ואמר לי, אלי, אולי כדאי שתעשה עוד משהו מהצד. יש לך אישה, ילדים, יש לך בית, בוא, תעשה עוד משהו, זה יפה מאוד אידיאלים וחתונות וזה, אבל באמת יש לך אישה, ילדים, אתה צריך להביא פרנסה הביתה, תעשה עוד משהו, תעבוד איזה עוד משהו. אני ראיתי את המבט בעיניים של החמלה הזאת, ואמרתי לעצמי, הוא לא מבין מה אני עושה. ומצד שני, ראיתי אנשים שסיפרתי להם, ששאלו אותי מה אתה עושה בחיים, אז אמרתי להם שאני הקמתי בית ספר לזוגיות שאותו אני מנהל, שאני מרצה בפני אנשים על איך לבנות נכון את הזוגיות שלהם ואיך להצליח בחיים, ואנשים מאוד אוהבים לשמוע את זה. היה לי יום עיון מהבוקר עד הערב שעשיתי באוניברסיטת בר אילן, איך להגיע לחתונה פחות משנה, היו למעלה מ-200 אנשים באולם, ככה יום שלם, והבאתי עוד מרצים, ככה כל אחד בעל שם בתחום שלו, וזה מה שאני עושה בחיים, מקדם אנשים לחתונה פחות משנה. עכשיו, לא סיפרתי משהו שהוא לא נכון, שני המקרים, סיפרתי, כן, אבל יש את מה שאני מספר ויש את מה שהצד השני שומע. שמה? אחד, אמרתי את המילה מרצה. שתיים, אמרתי אני מרצה באוניברסיטה. שלוש, אני מרצה מול קהל של מאות אנשים. אוקיי? ארבע, אני מנהל בית ספר להזוגיות. אוקיי? ואז בעצם היחס אליי הוא יחס אחר. אותו בן אדם, אותו מקצוע, אותו דבר. ושאני מדבר על איך לכתוב את האתר הכירויות, את הכרטיס, על זה אני מדבר. זה אותו דבר גם איך להציג את עצמי בדייט או בטלפון. עכשיו, כל אלה שאומרים, שמע, לא הלך לי באתר הכירויות, כל האתר הכירויות האלה שום דבר, אני הולך לשתחניות. מה יקרה? אם הוא לא הצליח, אם הוא לא מציג את עצמו כסיפור הצלחה, והוא חוזר על זה, אז הוא יוצא לשתחניות. הוא מספר ככה את עצמו אצל השטחנית, וכמו שהוא עושה בדייט ובכרטיס ומה שאמרתי. ואז השטחנית גם תגיד, שמע, אין לי מה להציע לך. אתה מצטער, זאת אומרת, ניסיתי, שאלתי פה, שאלתי שם, כל מיני בחורות, אבל...
בתכלס לא מצאתי, גם מחפשת לך איזה מישהי, שברגע שאתה תפגוש אותה, אתה תגיד לעצמך, יו, זה לא מה שאני מחפש. גם היא גביעה מישהו, את מישהי שמתאימה לדמות שציירנו פה. לכן הבסיס, היסוד, זה להבין שיש את מה שאני מדבר, ויש את מה שהצד השני שומע. והבסיס והיסוד זה שאני צריך לספר את עצמי כסיפור הצלחה. עכשיו, נכון, יכול להיות שזה בא מביטחון עצמי נמוך. אז שאני לעצמי, אם זה רווק או גרוש, אני חי לבד, אני יכול לחיות עם עצמי, אף אחד לא מפריע לי, אני יכול לחיות ככה שנים, שום דבר לא מזיז אותי. אבל שאני רוצה להתחתן, עצם זה שאני רוצה להתחתן, אני חייב להיות במקום שמשדרג את עצמי. אני חייב להיות במקום שהוא מקום ראוי. אתה רוצה שאשתך תסתכל עליך בתור מושא להערצה, אוקיי? כמו שמסתכלים על איזה אישיות גדולה, איזה רב גדול, איזה מישהו שמושא להערצה. ככה אתה רוצה שאשתך תסתכל עליך. וזה אומר שלפני שאני מגיע לדייטים, אז יש לי את תיקון הנפש שלי. שאם לא עשיתי את זה לפני זה, כי לא צריך להיות בביטחון עצמי נמוך, זה לא דבר נורמלי. זה לא דבר נורמלי. אם לא עשיתי את העבודה הזאת לפני זה, הדייטים גורמים לי להיות במקום הזה בהמשך. אוקיי? זה מניע אותי מהמקום שלי בעל כורחי. אז לכן חשוב מאוד לדעת את היכולות שלי, את את הדברים הטובים שיש בי, את הכישרונות שיש לי, להיות יותר חברותי ואכפתי וסימפתי ולהעצים את הצד השני. היא מספרת לי משהו, אני אעצים את מה שהיא אומרת. נגיד שהיא מספרת לי שהיא מורה במקצוע שלה, היא ידועה או מורה, אני מאוד מעריך אנשים שעוסקים בהוראה. מקצוע שאנשים לא מעריכים, לא מתגמל, אבל תכל'ס זה המקצוע הכי חשוב שיש בעולם, זה להכין את הדור הבא. מאוד מעריך אנשים שעוסקים בהוראה, כל הכבוד לך. וככה, מדי פעם, מהלך הדייט, אני יעצים אותה ויעצים אותה. כלומר, מה אני עושה בעצם? אני רואה את הטוב שיש בה. מה היא רואה? אם אני רואה את הטוב שיש בה, מה היא רואה? את הטוב שיש בי. ואז אמרנו, הנשמה חושפת אל הטוב. כאן יהיה רצון לחיבור, החיבור יבוא. והאחריות שלי לגרום לה לראות את הטוב שיש בי. ואם אני בא עם ביטחון עצמי נמוך, ואני לא מספר את עצמי כסיפור הצלחה, או שאני לא מעצים את הצד השני, זה יוצר מרחק. ואחר כך אני אגיד, הדייטים נפלו, לא מצאתי, זה לא זה, אתר הכרויות השם, הבנות כולם אותו דבר, או הבנים כולם אותו דבר, או כל אחד מה שאומר. והייאוש שבא בעקבותיו. אז זה המפתח לדברים האלו, יש תמיד מה להרחיב ככה בשיחה אישית, מי שצריך יותר באופן אישי, אז יש גם שיחות אישיות אם אתם רוצים, לא במסגרת הקורס, אבל אני מטפל גם באופן אישי. לגבי הקורס זהו, יש שיחה בסוף הקורס, אחרי שקיבלתם את כל החומר, לראות שבאמת הם מיישרים קו, לא חסר לכם שום דבר כדי לצאת לדייטים ולהצליח. אוקיי, אז זה השיחה של סוף הקורס. אני אומר, אבל מה שאמרתי אמור להספיק, לאדם נורמטיבי. אם יש משהו יותר מזה, אז זה כבר דורש יותר טיפול אישי. בסדר, עד כאן, מסתדר, רוצים להוסיף, להעיר, אני פה בשביל לקרוא ולענות לכם את התשובות. שי כותב, שלום שי, לא פעם אני צופה בכרטיסים ואני רואה פירוט נרחב של אותה בחורה על תחום העיסוק שלה. מציין שזה לא מקרב אותי בכלל. ההפך הוא הנכון. אני מעדיף מישהי שמצטנעת בהרחבה על תחום העיסוק שלה, זה מאוד שונה בין אנשים. אני אגיד לך מה משותף בין אנשים. אם אתה רואה בה את הטוב, אז אתה תרצה אותה.
אם אתה מתרגם את זה שהיא מרחיבה לדבר רע, היא פטפטנית, היא שוויצרית, היא גאוותנית, היא רוצה כשכולם יראו מה היא עושה בפרטי פרטים, וכן, אני יכול לתרגם את זה לכמה וכמה דברים שליליים. ברגע שתרגמתי את זה לדברים שליליים, אני לא אציא אותו. אבל אם על אותו מקרה, על אותו מקרה, בדיוק על אותם המילים, אני אגיד, וואו, יש כאן בחורה אכפתית, ובחורה שהשקיעה מהזמן שלה וכתבה בהרחבה, והיא מחפשת חיבור, ואני יכול לראות מהדברים שהרחיבה את הדברים הטובים שיש לה באישיות שלה, אז אני כן ארצה אותה. כלומר, המחלוקת בינינו, אם כבר נגיד שיש מחלוקת, אז בתרגום של המקרה הזה והזה, אוקיי? זה לא בעצם הדבר. כי עצם הדבר נתון לפרשנות. עכשיו אני אקרא עוד פעם את הדברים שכתבת, אתה כותב ככה. לא פעם אני צופה בכרטיסים ואני רואה פירוט נרחב של אותה בחורה על תחום העיסוק שלה. אציין שזה לא מקרב אותי. כי יש לך משהו שהוא ביקורתי כלפי הדבר הזה. היא כותבת בהרחבה, אתה אין לך זמן, אתה רוצה לרוץ הלאה. בעיה שלך, בעיה בצד שלך. אם אתה רוצה לעבור מהר על כרטיס, ולא למצות אותו, ולא למצוא את הטוב שיש בה, כי הטוב נמצא בבחורה הבאה, ואז תגיע אליה, והטוב נמצא בבחורה הבאה, ואז תגיע גם אליה, והטוב נמצא בבחורה הבאה, אתה עובר על כל הבחורות, ואתה מחפש את הבחורה הטובה לשפיץ, ואז אתה לא בונה שום דבר עם בחורה מסוימת. אוקיי? תקרא את הכרטיסים יותר לאט, במקום לחפש, נגיד בתור, את הבא בתור, תחפור לעומק. תחפור לעומק. אתה מחפש את הטוב באותה בחורה ספציפית. ואז אתה תקרא את הכרטיס שלה, היא מדברת בהרחבה על תחום העיסוק שלה, ואתה תראה בזה דברים טובים. פתאום אתה תרגיל לעצמך, וואו, כמה תכונות טובות יש לה. ואז אתה תרצה אותה. הנה, אני אקרא עוד משהו מה שכתבת. אתה אומר, אנחנו נקרא את הדברים הנוספים שאתה אומר, כן, שנייה. אתה יכול לכתוב, אבל חשוב גם שתקשיב לתשובה. אתה אומר, אני מעדיף מישהי שמצטנעת. אז מה בעצם אתה אומר? היא לא בחורה שמצטנעת. ולכן, בתת מודע שלך היא כבר מתה, לא מתה, אלא היא כבר לא היה רלוונטי. כי אני מחפש בחורה שמצטנעת. והיא לא מצטנעת. איפה הבעיה? הבעיה בתרגום שלך. כי זה לא אומר שהיא לא מצטנעת. זה אומר, באתר הקריאויות, ככה כותבים. היא בנורמה. אוקיי? חשוב לה לשתף אותך ולחבר אותך ושתבין אותה. עניין של הסתכלות לחלוטין. ולכן זה לא שהיא לא מצטנעת. תכיר אותה, אולי תראה שהיא מצטנעת בדברים אחרים, אוקיי? קח את מה שסיפרתי, איך אני מציג את עצמי. או כמו ההוא שאמר לי, אלי, יש לך משפחה, ילדים, תעשה עוד משהו מהצד, או כמו שאנשים מסתכלים עליי בהשתאות, כאילו וואו, איזה מקצוע, איזה מתשריך שאתה עושה כאלה דברים. וזה בדיוק אותו בן אדם, אותו מקצוע, אוקיי? אנחנו פה בשביל להצלח בדייטים. אבי כותב, מדהים, מעולם לא חשבתי על זה. אז אשריך שאתה פה בקורס. שי כותב, לא ממש, אני אוהב לקרוא כשיש עניין ומה לקרוא. כשאני רואה הרחבה על נושא אחד, כגון פירוט העיסוק, זה מרחיק אותי. בוא תכתוב לי למה זה מרחיק אותך. זה בעצם אומר, כשאתה רואה הרחבה על נושא מסוים, יש לך משפט בראש שאתה אומר עליה, ואז אתה אומר, זה מרחיק אותי. מה המשפט הזה שרץ לך בראש? בוא תכתוב, כי זה בעצם הנקודה. זה ההבדל בין מרחיק אותי ללא מרחיק אותי. יש כאן דבר נוסף, וזה ש... אני אגיד את זה, שנייה, תנו לי לסדר את המחשבות בראש,
עד ששי כותב לנו מה המשפט שרץ לו בראש. איך אני אגיד את זה? כן. בעצם יש כאן דבר שהוא לא הוגן. צריך להודות על האמת, יש כאן דבר שהוא לא הוגן. אנחנו קוראים כרטיס שמישהו אחר כתב, כלומר, גם לנו היו עושים את זה, כן? אז יש כאן דבר שהוא לא הוגן, שאני כותב כרטיס, והצד השני לא באמת מכיר אותי. ומהכמה מילים שכתבתי, כבר מבינים למה התכוון המשורר, ומי אני, ומה אני, ומה האישיות שלי, ומה אני, איך היחס שלי, ואם אני גאוותן או לא גאוותן, ואם אני אדם חיובי או אדם שלילי, איך אני רואה את החיים, ומחליטים על הכל, ממה, מטקסט, ממלל. כלומר, מה שלימדתי אתכם עכשיו זה איך לכתוב את הכרטיס שלכם, אוקיי? אבל כשאתם קוראים כרטיסים של מישהו אחר, מה אתם צריכים לעשות? להעתיק את הבחינה, אם אני גבר, כן, אז להעתיק את הבחינה שאם הבחורה הזאת מתאימה לי, להעתיק את זה לשיחת וידאו. אני לא מחליט לפי הכרטיס, הכרטיס לא אומר לי כלום, כי ראינו, הכרטיס נתון לפרשנויות. ואם אני באישיות שלי יותר סקפטי, לא מאמין לאנשים. אני נגיד, כן, עברתי חיים ככה, אתם מחוספסים, אין לי אמון באנשים. איך אני אקרא את הכרטיס שלהם? אני אגיד כולם שקרניות, או כולם שקרנים, או אני לא ארצה אף אחד. מהסיבה הפשוטה, שאני אראה את הדברים הלא טובים, אני אהיה יותר ביקורתי, יותר שיפוטי, יותר חשדן. כלומר, מה שכתוב נתון לאלף פרשנויות, מקצה לקצה. ולכן, מה שאמרתי זה איך תכתבו את הכרטיס שלכם, על מנת שהצד השני יפרשן אתכם רק על הצד החיובי. רק על הצד החיובי. אבל שאר האנשים לא היו בקורס הזה. אז מה אתם צריכים לעשות? להעתיק את ה... לבדוק אם היא מתאימה לי לדייט או לא מתאימה לי לדייט, להעתיק את זה לשיחת וידאו. יש נתונים בסיסיים שיש על מה לדבר, אל תבוא עכשיו, תנתח את האישיות שלה ממה שהיא כתבה. היא לא עברה קורס במודעות של איך להציג את עצמי נכון ודברים מהסוג הזה. מן הסתם. ולכן, תגיד, אוקיי, יש באופן בסיסי נתונים טובים, אני לא מבין עכשיו באישיות, לא יודע למה התכוונה, נעשה שיחת וידאו, שלח צ'אט. והתחלת לדבר איתה, לא הטלפון. הטלפון הוא שקרן. הוא אומר לי הרבה דברים שהם... בטלפון 80% זה דמיון. התת מודע משלים לי לבד את החלקים החסרים בפאזל, שאין לי. והדמיון שלנו לא יודע לדמיין לנו את מי שלא פגשנו מעולם. את מי שלא פגשנו עדיין, הדמיון לא יודע לתת לי את התמונה. אין כזה דבר. הדמיון רק לוקח מהתמונות שהוא מכיר, מהעבר. ולכן, טלפון זה 80% דמיון, אני חושב שאני יודע מי אני מדבר, אבל זה לא. לכן, הנה, כמו שאתם עכשיו רואים אותי על המסך, צריך זה. צריך לראות את הצד השני ולדבר איתו. אוקיי? רגע, שאלה, אני יכול פה אפילו לראות אתכם בתוכנה הזאת? אני לא יודע את זה. אני אעשה איזה ניסוי קטן. לא מכיר את הדבר הזה. לא, אני חושב שזה לא הלך לי. טוב. בכל אופן, שי, לא כתבת לי את המשפט שרץ לך בראש לגבי הבחורה. מה, כן, שאמרת, כשאני רואה הרחבה על נושא אחד, זה מרחיק אותי. למה? כי מה זה אומר עליה? זה מה שאתה צריך לבחון. שאם המשפט הזה שגורם לך להתרחק מנה, הוא אמת או שקר, המשפט הזה. אם לא תרשום, לא נוכל לבחון את הדבר הזה. אוקיי? וחשוב, חשוב להעלות את זה, חשוב לבחון את זה, בשביל זה אנחנו פה. כן, אתה אומר שזה פוסל לך בחורות.
אתה רוצה להישאר במקום שאתה תמיד צודק, בין עצמך אתה יכול להיות תמיד צודק. כאן אנחנו בשביל ללמוד. שמים את האגו בצד, באמת לומדים מה נכון, מה לא נכון, משפרים טעויות, שגיאות, מתקדמים הלאה. ככה זה עובד. ככה שאל תחשוש מזה של, אני אכתוב משהו, אומר לי, אגיד על זה משהו אחר. אנחנו פה בשביל ללמוד. גם אני לומד, איך כתוב? מכל מלמדי השכלתי ומתלמידי יותר מכולם. זה אומר שלמה המלך. כן, אז מכל מלמדי השכלתי ומתלמידי יותר מכולם. זה בנושא הזה. מי שרוצה להגיב, להעיר על מה שאמרתי, להוסיף, מה זה מחדד לו, מה זה מוסיף לו, איך הוא רואה את הדברים, איך הוא רואה את הדברים, איך תשאר לכתוב את זה, לי חשוב, כמו שאמרתי, שבדיונים האלה, אתם רואים, ברגע שאתם מעלים נושא, אז מקבלים תשובות. אבי כותב, פוסל בחורות שכותבות שאוהבות לטייל לחול. ואני ממש לא אוהב לטייל בחול. אוקיי. יש לך מספיק בחורות שלא מטיילות בחול. אני חושב שזה גם אולי מראה על רמה תורנית, או על השקפת עולם, או על כיוון מסוים. מי ש... הרב קוק כותב, מי שיותר קרוב לארץ ישראל, יותר קרוב לקדושה. משפט כזה. גם הרמב"ם כותב ש... לארבע דברים יוצאים מארץ ישראל לחוץ לארץ, ללמוד תורה, ללמד, לשאת אישה ולהציל מהגויים. אבל לשוט לא. לשוט הכוונה לטייל. אז זה דעת הרמב״ם, יש מי שאומר אחרת, אבל בכל אופן, אתה מוצא אצל האנשים היותר תורנים שלא, אתה כותב לי, הייתי בחול ממש סבלתי, אשריך, זה מה שבדיוק באותה פסקה הרב קוק מסביר, שתומת ארץ העמים, מי שספר עם הקדושה של ארץ ישראל, קשה לו לסבול את תומת ארץ העמים. אנשים שהיו באומן, תשאל אותם, יורדים בשדה התעופה באוקראינה, מרגישים את ההרגשה הזאת שמקבצת אותך, וממש לא טוב. מגיעים לקבר את רבי נחמן, הכל משתחרר, הכל שמח, הכל צס ופורח. אוקיי? אז יש את הדבר הזה, ואשריך, ו... אז תחפש אישה שלא אוהבת טיולים בחול. ואת זה בסדר, הנה, זה חלק מהבירור השכלי. אוקיי? ולכן, כמו שאמרתי בהתחלה, לא לחשוב רק אוהב לטייל. אוהב לטייל ודווקא בארץ ישראל, או בלי המילה דווקא. אוהב לטייל בארצנו הנפלאה. אוקיי? כלומר, שבחורה תקרא את הכרטיס שלך, אני תגיד, או, oh, גם אני לא יוצאת לחול, לחול. לזה אני מתחברת. אוקיי? אז ככה שזה גם יעזור לך לעשות את הסינון. ותמיד, תמיד, תמיד צריך לקחת יוזמה ולכתוב, אני אומר, חמש פניות שונות בשבוע. כלומר, קצב של אחד ביום. לא הלך, אפשר להגדיר את זה לקצב של פעמיים ביום. כי אם נרשום כל פעם הודעה אחת, ועכשיו ננוח שבוע, עד שהיא תיכנס, עד שתראה, אולי לא מתייחסת, אולי בכלל בקשר וישכה להקפיא את הכרטיס, וככה שרופים חודשים, חודשים על חודשים. הפתרון זה לפנות במקביל, 5, 6, 10 במקביל. Okay? יצא לך אחת מזה, מצוין, תעבור, ינתה לך, תעבור, תציע לה לדבר שיחת וידאו. קראתי את זה 2-3 שיחות וידאו בשבוע. אתה בסוף תצא לדייט עם הבחור, אולי זה קצב גאולה, הוא גבוה לך, תוריד קצת את הקצב, אוקיי. אבל כשאתה תדבר בוידאו, א', זה יותר מהר, זה הולך ככה, זה רץ.
ואז אתה תגיע לדייט ראשון רק עם הבחורה שבאמת מתאימה לך. באמת בחרת בה לפגש איתה דייט ראשון. והיא תפגוש רק את מי שהיא באמת בחרה בו לדייט ראשון. זה כבר דייט מהחום הרבה יותר גבוה. אמרנו, טלפון משקר. תמונה קפואה ודאי שמשקרת, לא אומרת לי כלום. אם היינו יודעים חוכמת הפרצוף, אז בסדר, אבל, אז לא אמרתי כלום. אבל לפחות אצלי, עדיין אני לא יודע חוכמת הפרצוף, אז אני לא יודע להגיד. לכן וידאו. בוידאו מתבהרים לך הרבה מהספקות שיהיו לך לצד השני, אתה פוגש את האישיות. אוקיי? אז זה לגבי הקצב ולהגיע לשיחות וידאו. ויצא שלמדנו עוד דבר, שזה ש... לעשות את הסינון הראשוני תוך כדי הכתיבה. חוץ ממה שדיברתי עד עכשיו של לספר את עצמי כסיפור הצלחה. חוץ מזה. אני עכשיו מדבר על לעשות את הסינון הראשוני תוך כדי כתיבה. הנה, אוהב לטייל בארצנו הקדושה. ואז מי שמטייל בחול, תמשיך הלאה. ואם ממילא אתה כותב הודעות למי שמתאימה לך, למי שמחפש את אדם כמוך, כשתראה את הכרטיס שלך, את צריכה להגיד, וואו, זה מה שחיפשתי. ואז זה ילך. כלומר, לא מעניין מה אתה מחפש, יותר מעניין מי תחפש אותך. תחשוב מי תחפש אותך. אוקיי, לפי מי אתה ומה אתה, מה השקפת עולם שלך, הרמה הדתית שלך, את מי אתה ומה אתה, הגיל, הסטטוס, לא יודע, כל מה שאתה יכול לכתוב. על את עצמך, ואז תהפוך את הדף לצד השני, תכתוב מי תחפש אדם כמוני. אם אני הייתי מחפש, הייתי כותב מי תחפש אדם בן 50, פלוס 5 ילדים, שגר ביישוב תורני. מי הקהל יעד? ואז הייתי מגיע לקהל יעד, ולא סתם נפגש עם כל העולם. אוקיי, אז זה קודם כל, לא מה אני מחפש, אלא מי יחפש אותי, כי אתה מעדיף לשבת בדייט עם מי ש... מול מי שמחפשת אותך, ואתה מעדיף שלא לשבת בדייט מול מי שלא מחפשת אותך. זה פשוט. וגם דברים כמו שמירת נגיעה. אפשר לרשום, שומר נגיעה. אוקיי? כי מה אתה צריך? אתה צריך שבחורה תקרא את זה, תגיד, וואו, אני מחפשת בחור שומר נגיעה. ואז תחזיר לך תשובה חיובית. אבל אם הכרטיס הוא כרטיס בנאלי, מתאים לעוד 1,000 אנשים, גם לומד תורה, גם דברים כאלה, בסדר, אבל מתאים לעוד 1,000 אנשים, אז היא תמשיך הלאה. כן, פה זה משהו מיוחד. טוב, אני רואה שבעצם נגמר לנו הזמן, אני רק אקרא מה כתבו לי. אבי כותב, ברווקות מיוחדת יצא לי להכיר בחורות מאתרים שבסוף התברר שיש, רגע, צריך להגדיל את החלון. מה זה לא נותן לי? או, הנה. ויש בעיה נפשית. מה עושים? אני אענה שתי תשובות. קודם כל, יש לך כזה מקרה, אפשר להרים טלפון להתייעץ, כי כל מקרה הוא לגופו. אחרי שאמרתי את זה, שכל מקרה הוא לגופו, כי יש בחורה שסתם סובלת מחרדות, ויש לה איזה פחדים וזה, ולא נורא. ויש בחורה שחיה על כדורים. סיפור שונה. ולכן צריך כל דבר לגופו. העיקר זה שאתה באת לבנות את הקשר. אתה יוצא בטובתה. אם זה בסדר, קצת פחדים פה, קצת פחדים שם, התפקיד שלך זה לא לבוא בתור, טוב, אני בוחר בה או לא בוחר בה, זה מה שחיפשתי או לא מה שחיפשתי. לא. הגישה שלך צריכה להיות, אני פה בשבילה, אני באתי לעזור. אם אני יכול לדבר איתה ולהוריד לה את הפחדים, אז עד הבא, זה התפקיד שלי. ואת זה אתה צריך לעשות. ואז, זה גם יחזק את הקשר ביניכם. כל זה בדברים כאלה סבירים, אבל אם זה כבר טיפול פסיכולוגי וכדורים ודברים כאלה,
אם אתה לא במקום הזה, אז למה להמשיך בקשר כזה? אתה מחפש שני דברים. אתה מחפש אהבה והיציבות. אוקיי? ממילא, באירוע שכלי, שיטתיים וכולי, כי אני קודם דחסתי בתוך המילה אהבה. חיבור. אתה מחפש חיבור ויציבות. אם זה לא יציב, וברמה כזאת של כדורים, טיפולים פסיכולוגיים, אז הרבה יותר מזה. הן לא אומרות, אבל לאורך זמן אתה תזהה. כלומר, לא מתחתנים מהיום למחר, לוקח 3 חודשים, 4 חודשים, אתה תראה נלחצת, אתה כבר תציע לחתונה. אם היא סובלת מפחדים וחרדות, זה יצוף, חבל לך על הזמן. אז מצוין שאתה עולה על זה בדרך אגב, כי בדיוק בשביל זה נפגשים ורק מדברים ומדברים ומדברים. שומרים נגיעה ומדברים. רק ככה אתה תעלה על זה. כי ככה אתה תסובב אותה בשאלות, ואתה תקשיב לה, תמיד תקשיב 60%, תדבר 40%, ולא תקטע אותה באמצע הדיבור. ואז תרגיש נוח איתך וטוב איתך, והיא תספר לך מה היא עוברת, ואז יצא החוצה. אם אתה קוטע אותה, או אם אתה מדבר יותר ממנה, אז היא תחסם. אם אתה רוצה מהר מהר לקדם את הקשר, או מהר מהר לברר את הקשר, זה כן, כן, לא, לא, בואי תחליטי. בצורה כזאת היא לא תספר לך כלום. כלומר, אחריות על מי? עליך. ואז שאתה מנהל נכון את הקשר, זה צריך לדבר בפני עצמו מה זה לנהל נכון את הקשר, זה לא נעשה היום. שאתה מנהל נכון את הקשר, זה מייצר חיבור, וממילא היא תיפתח, והיא תספר, ואתה תדע את הדברים לפני, ובמיוחד אם תשחק כרטיס דייט, אז בכלל, אגב, שלחתי, כן? אתה תראה את הדברים, אז בכלל היא פתחו את הדברים, ושיש שיחה טובה, לאורך זמן, לא מאמין שאפשר לפספס בעיות נפשיות ודברים מהסוג הזה. קשה, כאילו, תמיד תגיד לי שאפשר, אבל קשה. בסדר? טוב, אז אני אגיד תודה לאבי, ותודה ליפעד, ותודה לשי, ותודה לכל אלה שגם יראו את השיעור הזה בהקלטה. שבת שלום לכולם, תודה רבה, נעמתם לי. אתם יודעים, אבל אני בתור מאמן אישי, תמיד שאני מאמן מישהו, בסוף השיחה אני שואל, מה אתה או את לוקחים מהשיחה הזאת? בואו תכתבו לי, מה אתם לוקחים מהשיחה הזאת? מעניין אותי לדעת. נראה מי כותב ראשון. נקרא להפרעה. וואו, וואו, אבי כותב לי שינוי גישה, כבר היה שווה את הכסף. אז כל הכבוד אבי, כפיים לאבי, כל הכבוד אבי, מעריך אותך, מעריץ אותך. וואו, כל הכבוד. בסדר, כמה שאנשים שומעים אולי תוך כדי נסיעה, או תוך כדי מתחנות לשבת, ככה במטבח או משהו כזה, אז אבי כתב לי, נקווה שבא מפגשים הבאים יבואו גם שאר האנשים. שיהיה שבת שלום לכולם. כל טוב, בהצלחה רבה. להתראות. רגע, עוד דבר אחרון, תכתבו לי במייל את השאלות שלכם. אוקיי? והשיעורים האלה גם, יותר השתתפות, יותר תוסס, עוזר לכולם. כל טוב, להתראות. ניפגש שבוע הבא.